אמר הלכה לעילוי נשמת הרב חיים קניבסקי וחכם שלום הכהן בן תופח המלכה והרב אורי זוהר, זכר צדיקים וקדושים לברכה, זכותם יגן עלינו ועל כל ישראל. עוד הלכה בהלכות שליח ציבור. כתוב בהלכה שאדם שעובר עבירות, עובר עבירות כמו אחד למשל שמחלל שבת, אחד שמחלל שבת, שזה איסור תורה גמור, או אפילו אדם שמגלח את הזקן שלו בתער, בסכין או בתער, אסור למנות אותו שליח ציבור. זה נקרא, בהלכה זה נקרא, ההלכה קוראת לו עבריין. הוא נקרא בלשון ההלכה, זה נקרא עבריין, לא במובנים של העבריינים שקוראים להם היום, אבל בהלכה הוא נקרא עבריין. ולכן אי אפשר למנות אותו שליח ציבור, לא רק זה שאי אפשר למנות אותו, גם יש לו אזכרה. גם יש לו אזכרה, אם הוא אדם שמחלל שבת, אי אפשר למנות אותו שליח ציבור. ואם יש גבאי בית כנסת שממנה שליח ציבור כזה, לא נעים לו ממנו, הוא נותן תרומות או כל מיני דברים, אז כל הציבור צריכים לעזוב את המקום, ללכת להתפלל בבית לבד, יחידי, בלי מניין, בלי קדיש, בלי קדושה. והעוון יהיה על הכתפיים של הגבאי, שהוא זה שמינה שליח ציבור כזה. מינה שליח ציבור כזה, ולא רק זה הוא כותב, עתיד אותו הגבאי ליתן את הדין. ליתן את הדין. אבל אם הוא חזר בתשובה, אז ודאי שאפשר למנות אותו שליח ציבור. אין דבר, אין לך דבר שעומד בפני התשובה. אין דבר שעומד בפני התשובה. אותו דבר כתוב גם כן, אחד ששולח את הילדים שלו למקומות, ללמוד, מקומות שלו, לא של תורה. מקומות בתי ספר חילוניים, שהמורים שם מלמדים אותם דברים של, שאדם נברא מהקוף, או כל מיני דברים כאלה, דברים שמשבשים להם את כל האמונה התמימה והפשוטה שיש לאדם, אז גם כן פסול להיות שליח ציבור. אותו דבר, אם יש שליח ציבור שטבע מישהו בבית משפט, לא הלך איתו לדין תורה, כן? צריך ללכת איתו לדין תורה. למה לא הלך איתו לדין תורה? אז כמובן, אם יש לו איזושהי סיבה מסוימת, יש איזה יותר מחכם, ממורה הוראה שככה הורה לו, בתי משפט של גויים, שפוסקים לפי ההלכות של הגויים, אז מי שממנה שליח ציבור כזה, כיוון זה לא לפי דין תורה, ואין המשפטים אשר תשים לפניהם, אומרת הגמרא לפניהם, ולא לפני אקום, לפני עובדי כוכבים ומזלות, בית משפט שלא שופט לפי התורה, אלא לפי משפטי הגויים, אז אדם כזה פסול מלהיות שליח ציבור. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.